ספורטיביות, אהדה, תמיכה. שמחה, התרגשות, אדרנלין. כדי שכולנו נהנה מהכדורגל, חשוב שנזכור כמה דברים רגע לפני המשחק. בלי חוקים, הכדורגל יתפרק לנו בין הרגליים. כדורגל הוא ספורט, וספורט הוא שלום. אל תשכחו, כבוד הוא חלק מהמשחק שלנו. לכדורגל יש כוח עצום. בואו נשתמש בו כדי להפוך את העולם למקום טוב יותר.